Ready? Oh, you ready? I'm ready. Stand, wait. Look what people. Go. למחוק את החיוכים. הרגל האחורית שלו דרכה על קו השלוש. עד שאני לא אראה אותו מרים שלשה כזאת, אני לא ארגע. קלי מרים את הניטור שלו, החליף ידיים באוויר, מסיים יפה. החוץ. למה הוא ממהר אם אין שם כל כך נוח בהגנה? אליהו ממטר וחצי, זה טוב. לא ראשונות להפועל ירושלים. כל השש, גלבוע גליל. אליהו לתומאס. מול ארצי, לוקח אותו לסל בקלות. נעל ארצי שבעונה, לעונת פריצה, אוקיי. קלי! 8-4 לקלי על הפועל ירושלים. איזו פתיחה. לא להיות עם נעריה והרצליה, לדעתי בנסיבות האלו, לא רע. מריס טודמר מחפש תלעות על הלוח לראשונה הערב, עושה זאת, סוחט את הפאול מוויטינגטון, או יריבים בליגה. ממש, מסכים איתך ולוקח בקלות עם... את הכדור כבר 10 שניות בערך. סטודמר מקבל. על וויטינגטון זריקה לא פשוטה, אין לו פשוטה אצל המארץ. והוא נכנס לעניינים עכשיו כבר עם 6. הרבע הזה הולך ונמוג לו בכל ענות חלושה מבחינת גלבוע גליל, כשג'ונסון מהפינה יורד את 3. הוא מדייק. אליהו מרגיש את מילר שנמוך ממנו על הגב, אז הוא לוקח אותו כבר לתוך הצבע ועושה עליו 2. אף אחד בינתיים. יו, זו חסימה של תומאס. סתם אמרתי אף אחד, כי לג'ונסון יש אחת. וזהו. אחוזי הקריאה של ירושלים מבחוץ, אבל הייתה לה רק חסימה אחת מול בר שבע. משחק שבו הסתדרה, קודם כל עם דברים התקפיים. קוט ארוכות עם 3 עבירות אחרי שפתח את המשחק הזה לסערה עם 8 רצופות. תומאס מול חנוכי מתקשה, אבל יוצא לו מזה 2, והליכה אל הקו. אהבתי מאוד את המסירה כאן של תמיר בלאט, לא מסירה מריבה, לא משהו שיכנס לתוך ההייך. וויטינגטון מול תומאס, קרופורד. חודר יפה, מעדיף את הארצי פנוי ל3, זה טוב. תראה, אנחנו רואים על הכישרון של... שוי טוב, אתלט. אתה יודע שאין מספיק ג'ינג'י בכדורסל הישראלי. ובדיוק, רציתי להגיד, והוא לא ספק לבלוט בנוף. איזו שלשה של מילר, ואת זה יש לו כל העונה הייתה. תשמע, בוא הגליל, אמרנו כבר, נאמר זאת שוב, הנגינג אינדר. תומאס! מה זה? כל פעם שהוא רוצה לחדור, הוא מצליח. נוט ואגרסיבות, ופה אנשים מטיילים להם מטבעת לטבעת. הכל, תראה איזה כיף. נחמד בירושלים, תראה איזה יופי. אנד וואן, ואם הוא מדייק מהקו, אז יהיה לנו שי במחצית הזאת. במשחק שבו אנחנו רואים שירושלים התחילו עם אחוזי קליעה לא טובים, אבל למה צריך אחוזי קליעה בכלל כשאתה מגיע ללייפים? לייפים, התקפה אחרי התקפה, כמה נחמד בירושלים. תמיר. פינה ברטימור, עושה את ההטייה, עושה את החדירה, עושה את הנקודות. 62. הוא בכלל עושה רושם שמאז שחזר מהפציעה האחרונה, בתקווה שהיא גם האחרונה של העונה, חזר ויצא מן הכלל. וויטינגטון עם 3 מהצד השני, שלישית שלו. ארצי, למי? לאן? הצד השני, פלדין. בום! איזו מסירה. אחראי לעוד עיבוד כדור של האדומים. ג'ונסון יורוסטפ. לא טוב, ריבאונד יש, נקודות. יש גם יש. פלוס הבונוס. כנראה שעודד קטש מבין כדורסל. יפה. ליאור אליהו לא מצליח לעבור את חנוכי, שנותן לוויטינגטון להטביע. רבע אחרון. היא מסירה גדולה של אליהו לברטימור. למאזנו. המשחק הזה מתגרבץ לאיתו כבר כמה וכמה דקות. משנה איך יצא לחצות את קו ה-20 הנקודות, אולי עם ג'ייקובן בראון ל3. אוקיי, אז ג'ייקובן בראון עם 10 כבר. ארבע דקות וחצי לסיום. ארצי, מה הייתה? ואיכשהו הסטטיסטיקה של השלשות מבחינת ירושלים מתחילה להתייצב. 10 מ-27, זה כבר 37%. ניקח את האיש שלו לסל, מסתבך, עושה נקודות! אתה יודע מה? מתקתק לו לעבר סיום, בעוד 7 שניות זה יהיה רשמי. הפועל ירושלים 104, ובו הגליל 87 בלבד.